הנהדר הזה? רוץ אל היריד מהר וקנה לי סוס כזה, עם כתם על המצח וכתם על הגב, שערה של כסף זוהרת בזנב. כך אמר לו הפריץ למושקי הסייס, ונתן לו 100 רובל שיצא מיד. הולך לו מושקי ליריד ואוי איזה מזל, ליד פונדק עומד לו גוי עם סוס לבן קנאי, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. גוי בחור צעיר ניצב לו והוזר, ומתחת לספנו הוא שר ניגון כזה. איי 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 תשלם לי קודם כמו שמקובל, מחירו של הניגון הוא 50 רובל. מושקה את צרורו מוציא ומשלם מיד, ואחר דקה שרים שניהם כאיש אחד. איי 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 השירה חלפה עברה ומושקי אז נזכר, היי בכמה יעלה לי זה הסוס הנהדר, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנה. 100 רובל סך הגוי ומושקי אז משיר, 50 שילמתי כבר את דרך 50. זה כפר ערבי נוצרי קתולי. מרונים? לא, קתולי. ואנחנו עכשיו כרגע נמצאים על הבתים. פה, איפה שאנחנו עומדים, זה היה כולו בתים. אז הכנסייה היא המרכז של הכפר, והכפר... ממש מעבר לירידה, איזה מזל, עומד לו גוי אחר בכלל עם סוס ממש קנל, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. והגוי משמיע שיר, הקשיבו ושימעו, מין ניגון שהוא המשך של הניגון ההוא. שיר עשנה לי טובה, כך אומר לו מושקה והגוי בפיו תשובה. תשלם לי כל ישב בנחת, נעץ בהם מבט, יצאו אז כוכבים 3 של מוצאי שבת. שאל מאין באתם ולאן תלכו ללון, והם ניסו לומר לו אך יצא להם ניגון. איי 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 צחקו סביב האברכים, צחקו החסידים, אבל אצל הרב במצח זהו הפרידים. היכה הרב על שולחנו ובקולו הרעים, האומנם חרשים אתם, האם אינכם שומעים? הרי אל הניגון הזה חיכינו מתמיד, אותו נשיר כשיבוא משיח בן דוד. איי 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 איי